אלי לפיד, שהפעם יחוג את ענייני פול סיימון. יש לנו 10 קטעים, אז שתדל לא רק להספיק הכל, נספיק, אבל ככה, אתם יודעים, לעשות את זה בקצב. ועכשיו למציאות של אלי לפיד, אלי לפיד, האורך הראשי של רדיו מציאות, הרדיו נוסטלגי והאינטרנטי, אבל ב-FM הוא כאן איתנו, והיום פול שמעון. קודם כל, איזה כיף לדבר ולהשמיע מוזיקה. נכון. זה נורא מרגיע. כן. יותר מפול שמעון. אתה יודע שזה סבא שלו, שבא מאוקראינה, קראו פנחס זימן. ופול סיימון, שנולד כבר בארצות הברית, סבא שלו החליף את השם לפול סיימון, והנכד שלו נקרא פול סיימון, על שמו. זאת אומרת שיכל להיות מאוד שפול סיימון בכלל היו קוראים לו פנחס זימן. לגמרי. אז כן, זה, תיאורטי זה הכל אפשרי. עכשיו, האדם הוא נורא מוכשר, תשמע. הוא אחד משלושת הסינגר סונגס רייטרס הכי גדולים, אני חושב שהיו. זה בוב דילן, פול סיימון ולרנרד כהן. אני רוצה לתת לך דוגמה לשיר שהוא כתב כבר בגיל 13, שנקרא The Girl For Me. תשמע איזה שיר ותשמע איזה כישרון. גיל 13. זה לא הקלטה מאז, הוא פשוט משחזר את השיר הזה שהוא כתב אז בגיל 13. בוא נשמע The Girl For Me. The girl for me is standing there. That's the one. Flowers in her hair. I'll always love her. And I know she'll be true. She'll be true. The girl for me is standing there. That's the one, flowers in her hair. I'll always love her, and I know she'll be true. She'll be true. נהדר, חמוד וקטן. משהו. זה כישרון. ושלוש שנים אחרי זה, הוא הקים יחד עם חבר שקוראים לו ארט גרפונקל, צמד, והם קראו לעצמם טום וג'רי. וכן, הם הקליטו כל מיני סינגלים, אחד מהם הגיע לטופ 50, אני חושב במצד האמריקאי, אבל לא היה לזה המשך. לדעתי זה קצת היה בוסר. פול סיימון, אם אנחנו מדברים ל-57, הוא היה בן 16. הם הקליטו כמה סינגלים, אבל זה לא שחזרו את ההצלחה המינורית שהייתה לאחד השירים, והם התפרקו. ואחר כך בשנת 64, הם שוב התאחדו, חברת תקליטים הסכימה לעשות להם אלבום אחד, והם אמרו להם, שכחו מהשם טום וג'רי, אנחנו נקרא לכם סיימון וגרפונקל, על שם השמות שלכם. וזה באמת אולי פעם הראשונה שקראו לאיזשהו הרכב על שם השמות של המשפחה שלהם. הם הקליטו אלבום שנקרא Wednesday Morning 3 AM, והאלבום הזה היה אלבום מעולה בסגנון הפולק, והוא לא הצליח, והם שוב התפרקו. פול סיימון נסע לאנגליה והקליט אלבום סולו ראשון, וגם בו, כמו באלבום הקודם Sound of Silence, היה שם, הוא הקליט אותו שוב, הוא הקליט את I'm a Rock בגרסה מוקדמת, וזה לא הצליח. אבל התחילו לטפטף בקשות של כל מיני מאזינים שגילו את השיר Sound of Silence או מאלבום של פול סיימון או מאלבום של סבא וגרפונקל המוקדם, והתחילו לבקש אותו מתחנות אזוריות בארצות הברית, בפלורידה. פתאום הייתה לזה איזושהי זוזה עם השיר הזה, ואז המפיק של האלבום הראשון, בהשפעת בוב דילן שהכניס חשמל למוזיקה, ובהשפעת הבירדס שהכניסו חשמל לפולק, אז מה הוא עשה? הוא הוסיף טופים וגיטרה חשמלית לסאונד אוף סיילנס, והפלא ופלא, השיר הזה פתאום זינק לראשי המצדים. ואז סאמה וגרפונקל התאחדו מחדש, הקליטו אלבום, זה בעצם לא הייתה הקלטה, זה בעצם היה כמו האלבום הראשון עם שירים אחרים, הם לקחו גם את I'm a Rock, מאלבום הראשון של פול סיימון שהקליט לבד, שוב, גם בו הוסיפו טופים וגיטרות, והכניסו את זה לאלבום. אז בואו נשמע את I'm a Rock בביצוע של פול סיימון, הביצוע המוקדם. A winter's day in a deep
and dark December. I am alone, gazing from my window to the streets below, on a freshly fallen silent shroud of snow. I am a rock, I am an island. I built walls, a fortress deep and mighty that none may penetrate. I have no need of friendship. Friendship causes pain. It's laughter and it's loving I disdain. I am a rock, I am an island. יפה מאוד. אלי, רק עדכון זמן תוצאה לפינה שלך עצמך, 12 דקות וחצי לסיום הפינה. זהו, אז אם שמת לב, בלי טופים, ומי שרוצה באמת לשמוע את Sound of Silence כביצוע פולק, יכול לשמוע את הגרסה מהאלבום הראשון, ואחר כך מהאלבום השני את הגרסה המשופרת. אנחנו נשמע לקראת סיום גרסה בעברית ל-Sound of Silence, מאוד מרגשת אני חושב, ונמשיך עם בוב דילן שהזכרנו אותו. דרך אגב, סמם גם כאן באלבום הראשון שרו את Times They Are Changing, והנה ב-1970 באלבום Self Portrait, בוב דילן שר דה בוקסר עם שני קולות, אז אנחנו יכולים להגיד שכל אחד זה של בוב דילן וכל אחר זה של רוברט צימרמן. בואו נשמע. I am just a poor boy, though my story seldom told. I have squandered my resistance for a pocket full of mumbles, such are promises. Lie, lie, lie. נהדר, יש לי תחושה שהקטע הבא יהיה בעברית, נכון? נכון, אנחנו נשארים בענייני הצמד. השמענו בשבוע שעבר את הפרברים לא ניתן, סיפרנו על הפגישה המחודשת, תוכנית הרדיו שהוקדשה לגרסאות עבריות של אומנים בינלאומיים. הפרברים עשו את סמו וגרפקל, ואחר כך יצא אפילו אלבום, מבחינה מסחרית, את התקליט. אז בואו נשמע את על הגובה, שזה בעצם פילינג גרובי. יש פה איזה משחק מילים מעניין, אז הנה הביצוע של הפרברים. שם למעלה איך האישה? תודה, חולה לה מה תשאיר כאן לכבודי דו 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 על הגובה דה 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 על הגובה ואין לי מה לעשות שום דבר לסדר הולך והולך נמלונים ער לא ער ופוער פילת על מאוהב בחיים טוב לחיות כך על הגובה לה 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 על הגובה סימפס כמעה בוער שרק הבוקר יישאר לו אבן אף על המרחק טוב להרגיש כך על הגובה. שמע, זה בקלות יכול היה להיות ג'יגל פרסומת. אתה יודע, זה מאוד מזכיר לי דברים, הדבר הזה. גם ביצוע חמוד. נכון, מאוד. לוס אינקס ניגנו והקליטו נעימה בשם אל קונדור פסה ב-1963, ובשבוע שעבר, אם אתה זוכר, השמענו שני ביצועים בעברית של הנשר עובר, שוקרד מנטמאסטיק ולו יכולתי או לו ניתן, של הפרברים, שתי גרסאות לאותו שיר. עכשיו, מה שעשה פול סיימון זה משהו שאני לא זוכר בהיסטוריה בכלל של הפופ. הוא פשוט לקח את הנעימה הזאת, שכבר הייתה 7 שנים קיימת, ושר עליה. אז אני רוצה להדגים לך, אני לא חושב שזה בוויקיפדיה, לא ראיתי שזה בדיוק רשום, אבל אני זוכר שזה סמו וגרפקל ולא סינקס.
אז בוא תשמע ותבחח בעצמך. קודם כל אנחנו נשמיע את הביצוע של להיזכר בביצוע של סבא וגרפונקל ל-If I Could, ואחר כך נשמע את הביצוע של לוס אינקס ותראה שזה בעצם אותו דבר רק בלי השירה. חמישי לפני יומיים קיבלתי טלפון מאלי שערבני. אלי, תבוא, אני חוגג 10 שנים ללהקה שלי, קוראים להם ג'אמינג ג'ופלין. הם עושים קאברים של ג'ניס ג'ופלין. להקה מעולה שאני זוכר ב-88, תמיד היינו משמיעים אותם בתוכנית מציאות. אמרת לו, תשמע, אני לא יכול להגיע כי אני בחתונה של שחר ועדי. וואה. מזל טוב, איך אגב? זה כמו המשפחה עם הדורון מזר. משהו כזה, כן. ואני לא יכול להגיע, ואז למחרת, התקשרתי למרי אלוני, ואמרתי לה, תשמעי, אני חייב שיר אחד, כי היא שרה שם, בפעם הראשונה אני חושב שמרי אלוני שרה שיר באנגלית וזה מוקלט, שקוראים לו Bridge Over Troubled Water. אמרתי לה, תשמעי, אני לא יודע איך יצא, אבל אני תכננתי את הפינה לפול סיימון בגלל היום הולדת שלו, שהוא בן 81 חגג החודש, ובמקרה יצא שעד שרה, אני חייב את זה. אוקיי, אז אמרתי, אני אשלח לך מחדר החזרות את ההקלטה. והנה היא בהשמעת בכורה עולמית, אפילו עוד לא הספקתי לשדר אותה ברדיו מציאות. וואו, קדימה, בוא נלך על זה. קדימה. מירי אלוני, הגדולה. When you weary Feeling small When tears are in Your eyes I will dry them all I'm on your side Oh When times get rough And friends just can't be water I will lay me down like a bridge over troubled water I will lay me down Sail on silver girl Sail on by Your time has come To shine All your
other way. See how they shine. Oh, if you need a friend. נהדר. אני מאוד שמח שמרי אלוני חוזרת ומתגברת על כל הקשיים. נכון. ומופיעה, תראה איזה כוח יש למוזיקה. אני מאוד שמח שהזמרת הענקית הזאת, אנשים יכולים לראות אותה ולשמוע אותה בהופעות. יפה. ואנחנו עם עוד צמד, מאוד מפתיע, פול סיימון וג'ורג' הריסון. הם היו צמד לרגע קאט, תוכנית טלוויזיה, הם שרו 3-4 שירים ביחד, אחד של פול, אחד של הריסון, אולי גם של האברלי ברודרס. אנחנו נשמע את ג'ורג' הריסון ופול סיימון עם Homeward Bound. קדימה. Every day is an endless stream of cigarettes and magazines. And each town looks the same to me, the movies and the factories, and every stranger's face I see reminds me that I long to be homeward bound. I wish I was homeward bound, home where my thoughts are skipping, home where my music's playing, home where my love lies waiting silently for me. Tonight I'll sing my songs again, I'll play the game and pretend. But all my words come back to me in shades of mediocrity, like emptiness in harmony. I need someone to comfort me. I wish I was homebound, home where my thoughts escaping, home where my music's playing, home where my love lies waiting silently for me. יפה מאוד. יש משהו מאוד, הייתי אומר, טביעות אצבעות כאלה שמרגישים אותם בכל היצירות של סיימון. למעט אולי כמה בודדות. הכל נורא פול סיימוני כזה. כן, נכון. הוא מאוד מאופיין. ושמענו הפעם את הצמד סיימון והריסון. מודל 1976. ואנחנו עוברים לשיר אמריקה. להקה מאוד מאוד, אפשר להגיד מצוינת, מתחום הפרוגרסיב. להקת יס. שהם עשו מעט מאוד קאברים, אולי באלבום הראשון שלהם, והם עשו יצירות ארוכות על תקליטים שלמים, צד של תקליט, Close to the Edge, Fragile, Relayer, הרבה מאוד יצירות מופת מורכבות, אלה הם נגנים מצוינים, ביניהם סטיב האו וריק וייקמן, והזמר הסולן ג'ון אנדרסון, והם היו פה בישראל, שלושה מחברי הלהקה, הם לא נקראו יס כי הם לא יכלו להיקרא יס, כי השם במקום אחר. יצא לי לראיין אותם לפני חזרה, הם ישבו ככה על שלושה כיסאות, כמו הגשש, כיסאות גבוהים כאלה, שלושה מהם. זה היה מאוד מאוד מרגש לדבר איתם. בוא נשמע קצת מאמריקה. Let us be lovers, we'll marry off on choose together. Some real estate here in my bag, so we put a pack of cigarettes on Mrs. White Nose Pies. Walk on to look for America.
נהדר, אחלה גרסה. כן, ובגרסה המקורית זה נמשך 10 דקות. וואה. כל מיני סולואים ומעברים יותר שקטים ויותר קצביים. זה לקט פרוגרסיב מעולה, אחת הבולטות בתחום הזה לשנות ה-70. ואנחנו ממשיכים עם אלבום מעולה, קרא גרייסלנד, עם מקצבים אפריקאים וקולות אפריקאים ונגנים מאפריקה. זאת הייתה הצלחה מאוד מאוד גדולה של פול סיימון, יצא ב-1986, זאת הייתה הברקה. לעשות את המוזיקה הזאת עם עיבודים כאלה, אבל הייתה קצת ביקורת עליו שהוא יפר את החרם שעשו על דרום אפריקה בגלל העניין הזה של האפליה הגזעית, ואני חושב שהוא הסכים לפצות על זה. כן. בשנות ה-2000 באלבום של פיטר גבריאל, כי פיטר גבריאל 3 שנים אחרי שביקו שהיה לוחם נגד האפליה הגזעית הזאת נעצר בדרום אפריקה, הוא נעצר ב-1977, והיכו אותו שם במעצר, והוא מת. זה מאוד מאוד השפיע על העולם באותו זמן, ופיטר גבריאל כתב שיר והקליט אותו ב-1980, אלבום השלישי שלו, ופול סיימון מחווה לפיטר גבריאל, הקליט גרסה שלו, ושמו את זה באלבום אוסף שמוקדש לפיטר גבריאל. כן. אז בוא נשמע גרסה מאוד מאוד נדירה, כי פול סיימון לא שר שירים של אחרים. הוא שר רק גרסאות שהוא כתב. אז הנה פול סיימון, ביקו. September 77, Port Elizabeth, weather's fine. It was business as usual in police room 369. Oh, Biko, Biko, because Biko. Oh, Biko, Biko, because Biko. Mila Mocha, Mila Mocha, the man is there. Mila Mocha, Moja, the man is dead. When I go to sleep at night, all my dreams are red. The outside world is black and white. יפה. ועם מה ניפרד, אלי? צלילי השקט, הזכרנו את השיר הזה, בגרסה העברית של יוסי פרץ ומודי ברון, שהלך מאיתנו, משהו זה היה במאי, נכון? כן. אחד מעיתונאי הספורט הבולטים שלנו, והוא עשה גם בדברים אחרים, בהומור, ואני גם זוכר אותו כאוהב מושבע של מוזיקה. אני זוכר שהוא עשה תוכנית מעולה על הקינקס, וזה ממש... אתה בטח יכול להגיד כמה מילים, גם אתה מכיר. על מודי, המילה עיתונאי היא קטנה מדי עבורו בעיניי. האיש הוא יוצר פשוט אדיר, וכל יום שהוא לא איתנו, זה כואב. נכון מאוד, אז אנחנו לזכרו ניפרד עם יוסי פרץ, חבר נעורים שלו, ומודי עצמו כתב את המילים, והוא גם מצטרף בשירה מדי פעם. אז בואו נשמע את הגרסה שלהם ל-Sound of Silence, ונגיד מזל טוב שוב לפול סיימון שחגג החודש 81. אלי לפיד, תודה רבה, שבוע טוב. תודה, שבוע טוב. שוב שלום לך, אפלה, חזרתי לשיחה קלה על חזיון אחד שהתגנה בשנתי נתמן בתוך הלב, ואותו חזיון הזדחל גם בתוך ראשי מוחשי צלול כמו קול של שקט. בחלומי אני צועד ברחובות צרים מועד, ובחסות פנס רחוב בודד צף
הזיכרון מריב וקצת רועד. כשלפתע עיוור אור נאון מסנבל אותי כמו מותי, צלול כמו קול של שקט. ותחת אור שלא קבע היו יותר מרבבה, בלי מילים הם סיפורים סיפרו, הם הקשיבו אבל לא שמעו, הלחינו שירים שאיש אף פעם לא ישיר, לא יזכיר, כמו בת קול של שקט. אוי טיפשים, אמרתי שם, שתיקה פושטת כמו סרטן. בואו נחפש את המילים, בואו נשנה את הכללים, אבל מילותיי כמו טיפות של גשם אשתקה, מהדהדות בשקט. ואז כולם התפללו לאלוהי הכאילו, נדלקו שלטי האזהרה והמסר שלהם נורא, נבואות של חורבן זועקות כמו אבן מהקיר, כמו השיר ברור כמו קול של שקט. שלום לחפלה, חזרתי לשיחה קלה בגלל חזיון אחד שהתגנב בשנתי, נטמן בתוך הלב. ואותו חזיון הזדחל גם אל תוך ראשי מוחשי, צלול כמו קול של שקט.